אני חייב להתחיל לקום יותר מוקדם. יום שישי, 32, 11 שנה. לא הייתי צריך לצאת אתמול. תמיד צ'ייסר אחד יותר מדי. מה פתאום טוסט? אין, זה בטוח הגנים, זה לא יעזור. כל השמונה קילו מחדש. אני יכול יותר. אני חייב. רק סלט בחתונה ואני לא שותה. טוב, אולי כוס יין אחת. הוא דווקא היה ממש חמוד. הייתי צריך לתת לו את הטלפון שלי. למה לקחתי ממנו? עכשיו אני צריך להתקשר. למה הלכתי? קפה. טוב, בדרך. חייב ללכת לפני שיסגרו. אהלן אורן, מה נשמע? מעולה, עייפים. מאז שליבי נולדה, אנחנו לא יצאנו לישון כל כך הרבה. מזל ששישי היום. תשמע, אבל זה... תראה איזה ראשון. נראה לי זה שווה את זה. כן. שמעתי אותך חוזר באיזה 3:30 אתמול, בדיוק החלפתי. תאמין לי אחרי, תאמין לי, תעשה חיים. תעשה חיים כל עוד אתה יכול. תודה. אני זוכר איזה פעם אחת בברקפסט. מה קשור עכשיו ברים? לא רוצה לצאת יותר. אין לו מושג. הוא מהמם, אשתו מהממת, אפילו הילדה מהממת, והם גם לא משלמים על הדירה. איזה חיים מושלמים. כוס עמק. ראש, אלכוהול, פשוט. וואלה. טוב, אני חייב לא לפנות איזה חולצה, יש לי חתונה עוד היום בערב. תעשה חיים. ביי בינתיים. למה אני לא מצליח להחזיק עם מישהו? בת זונה? מה היא צוחקת? היא הסתכלה עליי? אני חייב לחזור להתאמן. ממש חדר כושר. יותר בכיוון של שאיבת שומן. משהו דרסטי. אני צריך להתקשר לעומר. מאז שהוא התחיל לצאת עם הוא כמעט לא ראיתי אותו. איזה כיף לו. אני גם צריך לבקש העלה. לא תודה, אני מסתדר. אוקיי. מה עם מתנפלת? עוד לא נכנסתי. שתעזוב אותי בשקט. גם ככה אני כוח לכל השטויות האלה. למה היא מסתכלת? אולי אני אקנה גם ג'ינס חדש לעבודה? נראה לי שרונית שונאת אותי. למה דווקא לי יש בוסית זונה? אם היה לי בוס בטוח, הייתי מסתדר איתו יותר טוב. עומר היה קונה את הג'ינס הזה. 15,000 בחודש ורכב. מה זה בשבילו 500? עיתון לאנשים חושבים. מה הם חושבים לעצמם? ועשו לי הנחה עם תעודת עיתונאי? כשהספר יהיה מוכן, אולי כבר תהיה לי הנחת סלב. יש מבצע על הג'ינסים האלה. אחד פלוס אחד ממש שווה. תודה, אבל זה קצת יקר לי. וגם לא נראה לי שיש משהו במידה שלי. איזה מידה אתה? 44. לא מצאתי משהו יותר מ-40. מה זה, כולם פה אנורקסים? למה אין במידות נורמליות? נגמר לנו. זאת המידה הכי מבוקשת. אתה רוצה שאני אבדוק אולי יש בסניף אחר? עזבי, לא משנה. נראה לי שאני אבטר. רגע, אולי אני אבדוק במחסן? הייתי צריך להגיד לה שלא משנה. גם אם היא תמצא כבר לא בא לי. אוף, לא נעים לי. מה היא כל כך מתאמצת? בטח באים לפה מלא אורנים. גם אני הייתי מתאמץ בשבילו. רק כדי לראות אותו מודד בגדים. אחי, אתה מחכה לתא? לא, זה בסדר, אני מחכה למחרת. בטח באו מראשון. אין מספיק קניונים בראשון? למה לבוא לפה בפקקים של שישי? מצטערת, נגמר לנו. גם בדקתי בשנקין וגם להם אין. כנראה הגיעו רק שבוע הבא. אתה רוצה להשאיר מספר ונתקשר אליך כשיגיע? לא, עזבי, נראה לי שאני אמדוד רק את החולצות. סבבה, אני פה אם אתה צריך. תודה.
אוף, איך נכנסתי לצרה הזאת. עכשיו אני חייב לקנות משהו. זה צמוד מדי, אין מצב. איך על הדוגמנים שלהם הכל נראה מעולה? אולי מידה יותר גדולה? טוב, כולה חתונה. אין לי כוח לחתונות האלה, כל שבועיים מישהו מתחתן. למה אין פה מראה? עכשיו אני צריך לצאת איתה והיא תגיד לי שהיא ממש יפה ותתחיל עם הוואו, זה מהמם. וואו, זה יושב עליך בול. וואי, אני מתה על הגזרה הזאת. יש אותה גם בחום, ואם תיקח עוד אחת, תקבל את השנייה בחצי מחיר. מה אתה אומר? לא יודע, משהו לא מסתדר. אולי אני אקח מידה אחת יותר גדולה. תראה, אני יכולה להביא לך, אבל אני חושבת שזה ממש אחלה. הייתי יותר גדולה, חבל, זה פחות יפה. באמת. לא יודע, אני לא מת עליה. נראה לי שאני אוותר. טוב. תודה. סליחה ששיגעתי אותך. שיהיה לסוף שבוע. לא, זה בסדר, לא קרה כלום. תעשה חיים. תנקס. שיר ונלבש את הכחולה לחתונה. יאללה, שיגמר כבר. אוקיי, מי זה היה? איזה הורס. לא שם עליי. לא, את לא מאמינה לאיזה שפל הגעתי. אמרתי לו שישאיר טלפון ונתקשר אליו כשיגיעו עוד ג'ינסים. לא, את סתומה. באלוהים. מכירה אותו? בערך. כאילו, אני יודעת מי הוא. ראיתי תמונה שלו בפייס של דפנה. קוראים לו איתמר, והוא כותב בארץ. אני מתה על הטור שלו. סתומה, את מתלהבת. אני לא ידעתי שהוא כזה מהמם. לא, אני חייבת להתקשר אליה, לראות מה הקטע שלו.